שלום וברוכים הבאים לתוכנית הקושייה. תודה לכל מי שצופה בתוכנית הזאת היום. אנחנו הולכים לפגוש את באסם, שהוא ערבי שמאמין בישוע, ואנחנו נשמע ממנו על האמונה והחיים שלו. אז שלום באסם. שלום. ותודה שאתה איתנו. שלום אנחנו, לך ולכל הצופים. אנחנו מצפים לשמוע את מה שיש לך לחלוק איתנו. כן. אז תן לי להתחיל פשוט בשאלה בסיסית. איך אתה מציג את עצמך? אתה ערבי שמאמין בישוע או ערבי נוצרי? מה ההגדרה? זאת שאלה מאוד מעניינת. יש לנו כל מיני בלבולים כנוצרים שגודלים בארץ. אני לא אזרח ישראלי, אז גם הנושא הזה של האזרחות, מבחינה חוקית אני, האזרחות שלי לא מוגדרת. אז לקח לי הרבה שנים כדי ממש לדעת איך להגדיר את עצמי. הייתי אומר שאני משיחי, מבחינה אתנית פלסטיני, עם תושבות קבע ישראלית ודרכון ירדני מדרגה שנייה. זה וואו. נראה לך מסובך קצת, אבל... ממש מסובך, כן. זה קשה, אבל... והיום מה אתה אומר? זה ככה אתה מסביר את זה? כן, אבל אלוהים משתמש בנושא הזה בצורה נפלאה. במקומות כמו דרום אפריקה, במקומות שאנשים סובלים מכל מיני מאבקים פוליטיים. מה שאתה, איפה שאלוהים שם אותך כבן אדם, יש לו כוונה להשתמש בך לתפארת שלו, וזה ממש היה כל הזמן עדות, ואני ממש נהנה מזה. אולי תוכל באמת לספר קצת איך הגעת לאמונה, לאיפה שאתה היום? כן, כרוב האנשים שמעתי את הבשורה ממישהי, ובדרך כלל אני גדלתי, הרקע שלי נוצרי ממשפחה מהכנסייה היוונית האורתודוקסית. אז כל הנושא הזה של האמונה, ברית חדשה, זה לא דבר חדש. אבל אני כל הזמן הייתי דוחה את זה. בשנות ה-80 הייתי, אני יכול להגיד שהייתי קומוניסטי. לא בדיוק, אבל הייתה לי הטעיה מאוד קרוב לקומוניסטים. אחר כך אתאיסטי. שזה אומר מה בעצם? שאני אמנתי אז שדת... אין דת. דת חייבת להיות משהו סודי. זה מה שהאמנתי, שהדת הנכונה בסופו של דבר תנצח, ככה, אבל להגדיל אנשים, אסור להגדיל אותם עם דת, ככה חשבתי. אחר כך נהייתי אתאיסטי, וכשהתחלתי באוניברסיטה ב-84, אז נכנסתי לכל מיני בידע, המודעים, והתחלתי לחשוב על אלוהים, כאילו יש דבר כזה, ומבחינה מדעית אנחנו לא יכולים להסביר את ה... לא יודע... יקום הבריאה. יקום הרוחני הזה, אבל עוד כמה זמן מבחינה מדעית אנחנו נדע להסביר את זה. ונכנסתי לכל מיני דתות, דתות של המזרח, גם אפילו את המיתולוגיה היוונית וכל הדברים האלה. וכששמעתי הפעם הזאת, היה משהו אחר. לא יודע אם הצופים מכירים את הסיפור של יעקב כששרה עם אלוהים. אני עשיתי זאת למשך שבועיים. כל יום חלמתי בישוע ובאלוהים. וכל היום ניסיתי כמה שאני יכול לדחות את המחשבות האלה, לדחות את הבשורה מהראש שלי. אתה יודע, לפעמים בא לך איזה מחשבות שהן ממש מציקות לך, משתדל לדחוף אותן חוזרות. אותו דבר, כל היום וכל הלילה, למשך שבועיים שלמים. אחרי השבוע הראשון, אמרתי לאלוהים, אם אתה משכנע אותי בנושא הזה,
כי היה לי 19 שאלות למה אני דוחה את האמונה הנוצרית, מה שאני הבנתי. אתה מסודר מאוד. כן, יש לי 19 שאלות. הוא לא ענה לי על שאלה. אחרי שבוע, זאת אומרת אחרי שבועיים ששריתי עם אלוהים, בסופו של דבר אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אתן לך את חיי, אם אתה מסביר לי, זה טוב, אם אתה לא מסביר לי, אני זהו, אני שם את עצמי בידיך. שבועיים לאחר מכן הוא הסביר לי את הכל. אני זוכר, הייתי בבוקר, התקלחתי, הרגשתי מין הרגשה, לא יכול להסביר, כאילו אני אף מהרצפה, לא יודע. כשהתלבשתי, התחלתי לחשוב על השאלות, הייתה לי, זה היה כאילו אני לא יכלתי לזכור אותם, אבל יחד עם זאת זכרתי אותם, אמרתי, איך אני שאלתי שאלות כאלה טיפשיות? זה כל כך פשוט, איך אני לא הבנתי? איזה מין שאלות אלה היו? מדעיות או... כן, אני לא זוכר את כל השאלות, אבל למשל, אם אתה גודל במשפחה נוצרית, באמונה הנוצרית, איך אתה תוכל לשפוט כאילו מי נכון או לא נכון? זה תמיד תהיה לך הטייה כאילו לצד שלך, לצד של המשפחה שלך, המסורת שלך. וזה לא פייר, איך אתה בדיוק תוכל לשפוט מה נכון או לא נכון במצב כזה? למשל, אם זה בין הבן שלך ובין השכנים, לא תוכל לשפוט בצדק נכון. פה. קשה, לא שלא תוכל, אבל קשה. כל מיני שאלות כאלה, אתה יודע, מה קרה אנשים שמתו לפני ולא שמעו את הבשורה לפני שבזמן הצלב עד ששמעו את הבשורה וכל מיני שאלות כאלה. אבל כשאלוהים השיב לו על השאלות האלה, אני ממש ידעתי שהוא חי. ואני ממש אומר את זה בכל מקום, אני רוצה להגיד את זה לצופים, אלוהים מבטיח לנו, ואני ממש ראיתי את זה, ואני מעיד על זה, שהוא קרוב לכל מבקשיו, או דורשיו, כן. דורשיו, לכל אלה אשר דורשו בצדק ובאמונה, ובאמת, ממש כל אחד, ובעיקר יהודים, אם ממש בא לאלוהים, אומר, אתה יודע מה, אני רוצה שאתה תגלל, ישוע באמת הוא המשיח או לא, עם לב פתוח, עם ממש שיהיה ממש מוכן לקבל מה שאלוהים אומר לו, ממש עם לב שבור, לב פתוח, אני, אלוהים מבטיח שהוא יגלה עצמו לבן אדם הזה. אז התחלתי, ידעתי שאלוהים חי, עשיתי בחיים שלי כמו מצב של חירום. קראתי את התנ"ך אז משהו קרוב לשש שעות ביום. וואו. אחרי ארבעה חודשים אני שמתי את כל הברית החדשה תחת כותרות או נושאים, ישועה, אהבה, והתחלתי קו טלפוני, אחרי ארבע חודשים באמונה, קו טלפוני, בחרתי אחת מהעיתונים שיש בו הרבה הרבה אנשים קוראים אותו. כן, הרבה נפוץ מאוד, וההודעה אומרת, אתה סובל, יש לך כאב ונפשי, אתה מרגיש שאתה בודד, כל מיני דברים. איפה בא לך הרעיון הזה? אני ראיתי את זה בחלום. באמת? כן, ראיתי את זה בחלום ומיד עשיתי את זה. וזה המשיך, ובעצם עד היום זה המשיך. ואז
דרך התחילה עם, עם האמונה ועם ישוע, ואני עד, עד היום עושה מה שהוא אומר לי לעשות, ואני כל יום יש נפלאות, ואני ממש נהנה מאוד כל בוקר, ויש לי צפיות לראות משהו חדש מאלוהים כל יום. אני רוצה לחזור לסיפור חיים שלך. אתה, תקן אותי מנתותה, תושב מזרח ירושלים. נכון, אז אתה במצב משפטי מאוד מסובך. הרבה, אני יודע שהרבה מהאוכלוסייה הערבית בישראל, הפלסטינאית, יש להם רגשות מאוד קשים כלפי היהודים בארץ, הישראלים, היהודים, נקרא לזה איך שנקרא לזה. איך אתה מרגיש, איך רגשת לפני שהגעת לאמונה בישוע, ואיך היחס שלך היום לעם היהודי, ליהודים שחיים בישראל? קודם כל, אני גדלתי בבית, באמת אבא שלי אף פעם בחיי לא שמעתי אותו מדבר מילה אחת שלילית נגד מוסלמים או אסלאם. אף פעם. זה לא טבעי, אבל אבא שלי ככה. גם הוא כיבד את הדת היהודית, אבל הוא דיבר הרבה נגד ישראל. הוא אדם לא צעיר, הוא תולדות שנת 14. זה אבא שלי, זה לא סבא שלי. כן. תולדות שנת 14, גדל בזמן המנדטים הבריטים, והוא ראה כל האירועים. הוא היה ירושלמי, מירושלים. סבא שלו בא מיוון, אנחנו יוונים במקור. אבל כל הזמן הוא סיפר לי כל מה שקרה בשנת 48, בקום המדינה וכל הדברים האלה. כל הזמן זה היה ככה. וכל הזמן הזהיר אותי כנוצרי. אמר לי, יהיה קשה לנו פה. כי היהודים שונאים את הנוצרים. הם לא, הם אוהבים את המוסלמים. ככה, ככה הוא אמר לי, ככה. והוא תמיד אמר לי שיהודים מסייעים למוסלמים כאילו נגד הנוצרים, כי הם ממש שונאים אותם, הם חושבים שהם אלה שהרגו אותם בשואה וכל הדברים האלה. אז ממש הייתה לי סטיגמה מאוד בעייתית. של היחס של היהודים כלפי כן, ה... כן, הייתה הנוצרים. סטיגמה חזקה, גדלתי על הנושא הזה. והסטיגמה הזאת גם... היחס של היהודים השתנה עם הזמן. כי כשיצאו מהשואה, הם איחדו בין הערבים הנוצרים לנוצרי אירופה. כאילו חשבו שהם אותו דבר. וזה, הם לא, כנראה לא, אתה יודע, אחרי האסון הזה, זה היה קשה. עם הזמן זה השתנה, אבל היה ממש קשה לי. כשבאתי לאמונה, הקהילה הראשונה שבאתי אליה הייתה מלך המלכים. ואז אני זוכר... שזה בירושלים. בירושלים. וכשבאתי ביום הראשון, היה היום הראשון שוויין הילסטון התחיל להטיף מאל הרומים 9. זה לפני 28? זה בשנת 95. ותראה איזה זמנים יש לאלוהים. זה היה מאוד קשה לי לשמוע מה שהוא מחלק. הכרחתי עצמי... מאיפה הוא לימד שוב? מאל הרומים, הרומים, 9, פרק 9. אתה יודע, 9, 10. אז הוא דיבר על היהודים. על היהודים, על התוכנית של אלוהים בעבר ו... ובעתיד בהווה, אפילו, בעתיד כן. של העם היהודי, היה מאוד קשה. ניסיתי להכריח עצמי לבוא בשבוע הבא, אבל היה קשה לי. ויחד עם זאת, רוח הקודש הראה לי שאני לא אוהב את היהודים, יש לי הרבה מרירות בלב שלי נגדם. וזה היה כבר מהשבוע הראשון של האמונה שלי, זה לא היה אחרי שנים. ומאז ההתחלה שלי התחיל אלוהים לעבוד בלב שלי. זה היה מאוד קשה, זה לא קל.
להכריז סליחה לעם היהודי, וגם אני סבלתי באינתיפאדה הראשונה, קיבלתי מכות פעם מחיילים, ניסו לשבור את היד הזאת, את העצם של היד הזאת, לא הצליחו, ואני לא עשיתי כלום. סתם. בחיי לא זרקתי אבן אחד, כל החיים שלי, לא, איכשהו לא אמנתי בכל הטרנד הזה של חושבים. כי מאז שהייתי צעיר, ראיתי שהאלוהים שלהם זה הקרקע. ראיתי ש... שלהם היהודים? של הפלסטינאים. ראיתי שבשבילהם הקרקע זה מספר אחד. הבן אדם לא חשוב. זה מה שראיתי, וזה לא, לא יכלתי לקבל את זה בכלל. ובגלל זה לא השתתפתי בשום דבר מכל האירועים והתקוממות שעשו. אבל גם אז בניסיון שלי היה לי קשה גם. קיבלתי מכות, פעם אחרת דרכו עליי החיילים. אבל פתחתי את הלב שלי, אמרתי לו, אלוהים, אני יודע שדבריך אומרים, אהוב את אויביך והתפלל עבור רודפיך. היה לי קשה, אבל אמרתי לו, אם אתה אומר את זה, אני שמח על הכוח שלך, ואם אתה אומר את זה, אני יכול לקבל את זה אם אתה עוזר לי. ואז הוא התחיל לעבוד בחלק הזה, ומאז אני מתפלל כל הזמן עם יהודים משיחים, ומדי פעם הוא גילה לי משהו חשוב שיעזור לאנשים כדי להתפטר מהמרירות הפוליטית, ואני בעצמי קרה לי הרבה דברים, לא רק מהצד היהודי, גם מהצד הפלסטיני. אני זוכר פעמיים לקחו רכוש שלי. גנבו ממך. גנבו, פעם חנות, שממש לקחו, שברו את החנות ולקחו אותה באזור אחד בשטחים. פעם שתי דירות שהיו לא גמורות, שברו אותם ולקחו אותם. אז כשמדברים על מתנחלים יהודים, אני חושב, אני יודע שיש גם מתנחלים פלסטינאים. ואני... עשו זה לך כי אתה מיעוט בחברה הפלסטינאית? או שסתם? אני לא רוצה להגיד כי אני נוצרי, כי הם מחפשים ככה אנשים שאין להם משפחות וחמולות והם חלשים. במרכאות, ומנסים כאילו לקחת את הנכס שלהם או משהו, אבל אז אני עברתי את זה. זה לא אבא שלי, ואני התחלתי לראות את הכאב של כל אחד. אני ידעתי, ישוע אמר לי, הלאום שלך זה לא מה שאתה נולד. הלאום שלך, אני נותן לך אותו. לפני שאני נותן לך את הלאום שלך, האם הוא לאום ערבי, באופן כללי, למרות שזה גם בעצמו בעייתי, כל העם הערבי... הכל בעייתי. שדדע לך, כל העם הערבי יש לו מאבק בזהות שלו. האם זה פלסטיני, האם זה... אני אתן לך. אז... אני הייתי צריך להקריב את הרקע שלי, האם זה היה כנסייה אורתודוקסית וכל מה שאני מרגיש שזה שלי, כאילו זה הזהות שלי, האם זה הלאום כפלסטיני או כערבי או נתתי לו אותו, והוא התחיל לתת לי משהו חדש ש הוא יכל להשתמש בו אחר כך. והוא הציל אותי מעצמי. וזה הדבר הכי קשה. שאיך אתה יכול לצאת מעצמך. ואז לפעם הראשונה יכלתי לראות את הכאב של העם היהודי.
וכל הזמן ראיתי את העם היהודי כהוא העבריין, אנחנו הקורבן. אז דרך מה? דרך החיים שלך עם ישוע אתה היית מסוגל להבין את ה... כן. זה כאילו הוציא אותי מעצמי, והתחלתי לחשוב כבן אדם יהודי על השואה וכל הרדיפות בכל ההיסטוריה שהם עברו וכל החששים שלהם והפחד והלחץ. הם במקום שהוא מאוד מאוד, מאוד קשה. התחלתי לחשוב על החיילים במחסום, כמה קשה להם. והתחלתי לחשוב שאם משלמים לי $2,000 ביום, לא הייתי עומד שם שעה אחת. התחלתי לראות את הכאב של היהודים. זה דבר שאף פעם לא חשבתי עליו. גם התחלתי לראות את הכאב של המוסלמים. פעם אחת הזמין אותי איזה מנהיג אחד לתת הרצאה. הוא הזמין כל השכנים לקהילה שלו, כל השכנים המוסלמים. הוא אמר לי, תדבר משהו להם. דיברתי על סליחה. ושאלתי את האנשים שם, אם כאב לך פעם מאיזשהו נוצרי, בן אדם אחד נוצרי. אישה אחת אמרה לי, כן, אני כאב לי מאוד. הייתי מאוד חברה עם נשים אחרות באימקה, במזרח ירושלים. וכמה פעמים שמעתי את הנשים הנוצריות אומרות לילדים שלהם, איך אתם מתנהגים ככה כמו הילדים המוסלמים? וזה מאוד כאב לי. זה מדהים שאתה הגעת למקום של לגשר אפילו בין הנוצרים, הערבים הנוצרים, הערבים הפלסטינים, המוסלמים. כן, יש גם חומות, יש גם מרירות ויש כאב. פעם ראשונה הרגשתי, וואו, כל החיים שלי הרגשתי שאני קורבן, והמוסלמים באו לארץ הזאת, כבשו אותה, ולקחו את הזכויות שלנו אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת קשה. אני לא יודע מה הציבור בחברה הערבית מרגיש, אבל בשנים האחרונות אני חושב שהחברה הישראלית היהודית יש לה פחות ופחות תקווה לנושא של שלום. כשאני הייתי ילד באמצע שנות ה-90, אז היו תמיד אומרים, כן, יהיה שלום, והיום אומרים, אולי בדור הבא. ויתרו בעצם על הרעיון. ואני דווקא שומע מהרבה מאמינים בישוע, גם בצד היהודי וגם הערבי, שרק דרכו יכול להיות איזושהי הבנה. מה אתה חושב על הנושא הזה? אני חושב ששני התפיסות נכונות, ושני התפיסות נמצאות בברית החדשה. עכשיו, יש מאמינים שהם ממש קיצונים בדבר הזה. אומר לך, לא יהיה שלום עד שהמשיח יחזור, או ישוע המשיח יחזור. ואז הם מתחילים להיות נגד כל ניסיון לשלום. אומר לך, זה שלום מזויף, רק ישוע, מחכים. הוא שר השלום, כן. הוא יכול להביא שלום. זה נכון, אבל זה לא נכון לגמרי, מכיוון שגם הברית החדשה דיברה על שלום מסוג אחר. תכף אני אגיד לך איפה. ובחברה הערבית, מה אומרים? רק רגע, תן לי להסביר להפריד בין שני הנושאים קודם. כי דברים מושלמים, כן, אלוהים הבטיח לנו. גם אני לא אהיה קדוש לגמרי עד שהוא יחזור. אז למה אני צריך לנסות? אני חייב, כי הוא אמר לי. עכשיו, באגרת הראשונה אל טימותאוס, פרק ב', פסוק 2, אומר, פסוק 1 אומר שאנחנו צריכים להתפלל עבור כל אלה שבשלטון ו... למה? כדי שנחיה חיים בשלווה ובשקט. זה השלום מסוג השני, שהרבה פעמים מאמינים אומרים לך לא. לא. הברית החדשה אמרה שאנחנו חייבים להתפלל עבור השלום הזה, אבל לא כמטרה,
לא לשלום הזה כמטרה. למה? כי בפסוק 3 ו-4 אומר שזה רצוי לאלוהים שהכל יבשע ויכיר את אלוהים, וזאת המטרה, מלכות אלוהים. לפעמים אומר לעצמי, אני גם אם ממשלה סינית תקום בשטחים, אם זה יתרום להתקדמות מלכות אלוהים, זה בסדר. למה? יש באירופה שלום, אבל איפה המלכות? הקהילה יושנת, וזה מאוד גרוע שם, מבחינה רוחנית. אז מה יותר חשוב? להיות שלום או... בסם, במשפט אחרון, כן. בנושא הזה פשוט, כי נגמר לנו הזמן. כן, בסדר. יש לך לגבי הגישה שלך לגבי השלום או השלום של ישוע? אני, קודם כל, אני מקווה לכל הצופים שממש יהיה להם שלום עם אלוהים. זה מתחיל פה. מבחינתי כבן אדם, שיהיה שלום ביני לבין אלוהים. ואני חושב שאנחנו הולכים לאיבוד, לנצח, ואלוהים דרך המושיע, דרך ישוע, הוא מושך את היד שלו כדי להציל אותנו. ואני מקווה שנקבל את זה. יחד עם זאת, אני חושב שאנחנו צריכים... אני מסתר, אבל נגמר לנו הזמן. אבל באסם, תודה רבה. תודה. זה היה מעניין מאוד. תודה. ותודה גם לצופים שלנו. אתם מוזמנים לצפות שוב בתוכנית או לצפות בתוכנית הבאה.